עם ישראל היקר, מדברת סעדה מזכת הרבים. אני פונה לכל יהודי ויהודי באחדות מלאה ובלב שלם. יש יום אחד שמסוגל מאוד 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 לקבלת תפילה מכל הלב, באהבה גמורה, בראש חודש מנחם אב, יום ד' בשעה אחת בצהריים. לא יידח ממנו נידח ובל יעדר איש. כל אדם ואדם מעם ישראל שיש בו לב יהודי ואוהב את הקדוש ברוך הוא ועם ישראל חשוב לו, שיעמוד בדקות האלה וייתן תחינה ותפילה וזעקה לבורא עולם מכל הלב, ולהגיד בשפה פשוטה וברורה, אני אוהב ודן לכף זכות כל יהודי ויהודי באשר הוא, ואני אוהב אותו אהבת אמת ומוחל וסולח במי שפגעתי. אבא שבשמיים, אנחנו מתחננים לפניך. אבא שבשמיים, מתחננים לפניך. תקראו תהילים כל אשר חפץ היהודי בכל פסוק שהוא ירצה, כך הוא יזעק במזמורי תהילים לקדוש ברוך הוא, ובדיבור של שפה ברורה, שיגאל אותנו מן הגזרות הקשות והרעות, מהמגפה המתפרצת, מהשנאת חינם. תרבו אהבת חינם ותתפללו מכל הלב. עם ישראל, אנחנו בשעות קשות ביותר לעם ישראל, ואתם מצווים כיהודים לאהוב אחד את השני ולהיות איתנו בשעה הקשה הזאת, להתאחד ולהתפלל לזעקה לקדוש ברוך הוא. וודאי לי שתהיה אחדות בעם ישראל ותפילה מעומק דליבה וקריאת תהילים של זכותו של דוד המלך, זכותו תגן עלינו. ודאי לי שתבוא הגאולה ונראה פני משיח, ועם ישראל יזכה לגאולה בחסד וברחמים, אמן כן יהיה רצון.